שלום וברוכים הבאים לוועדת המעקב. שיחה עיתונית של 22 דקות על אירועי השבוע. יונתן מירן לא יכל להיות פה היום, נתקע לו היד בצנצנת של חמאת עוגיות לוטוס. אז אני פה, יעקב רובינשטיין, שחקן, בדרן, קומיקאי. עשיתי שלושה פרקים בעניין של זמן. אתם אולי זוכרים אותי בתור ההוא שניסה להטריד מינית את דנה ברגר. בתוכנית. במציאות מסדרים מיניתי ילד זורר, וכמובן בתור האשכנזי הרע מפעמיים בוסקילה שלוש פעמים בוסקילה. איתי היום בתוכנית תומר פישמן. אהלן. אני פשוט לא רגיל שלא מוחאים לי כפיים. כן. אתם אולי איזו... תומר פישמן! סדר, רגע. כיף להיות כאן. די. כן, נעים להכיר. תודה רבה, תודה. שמעתי לך הרבה, כן. תודה. אתם אולי זוכרים את תומר פישמן, מגוון הופעתיו בטלוויזיה, היה לו את נדחפים לילדים. די. מה, זה איך דוחפים לילדים זה היה? נדחפים. כן. נדחפים לא לתוך הילדים, אלא לתוך המסכים. שמול הילדים. זה מה שזה היה? כן. אני לא זוכר את זה ככה. אכפת לו לי שאני אשן? התוכנית מעודדת אישון פסיבי ואגרסיבי. אני מקווה שהילדים שאוהבים נדחפים רואים את זה עכשיו. זה הורס להם את המוח, לחשוב על זה. הבחור הזקן מהטלוויזיה, מאשן. יעקב רובינשטיין. אני לא חושב שיש הרבה ילדים שראו את נדחפים ורואים את זה עכשיו, כי לא היה הרבה ילדים שראו את נדחפים, אז זה לא... כן, היה הרבה... אוי, תודה רבה. תודה, חבר'ה. רק הדלקתי סיגריה. אוקיי, זה בעצם שיחה על אירועי השבוע עכשיו. אוקיי. בואו נתחיל עם משבר הטורקי, שאולי מגיע לסיומו. ושאני אומר המשבר הטורקי, אני לא מתכוון הפעם שבה שלומי שבת הרביץ עם בקבוק ערק על הפרצוף. וואו. זה משהו אחר, זה עם הטורקים האמיתיים בטורקיה. שהם טורקים אמיתיים. כן, כן, אז... בורקס. זה גזענות כזאת שגרמה לדבר הזה מלכתחילה, אני חושב. נכון. מה אתה חושב על כל העניין הזה שם? תשמע, אתה יודע, אני זוכר שאני הייתי בטורקיה, בכיתה י"ב, עם אימא ואבא. כי לא היו לי חברים. עכשיו, טורקיה מזכירה לי את הבדידות שלי בתור נער. אז אני אומר, כל מה שקורה בטורקיה נשאר בטורקיה, אה? זה די נכון, אני יכול להגיד לך, תביעות הבהות נשארות בטורקיה גם. כן, כן. לא, אני הייתי הרבה פעמים שם, וזה יהיה נחמד לבוא לשם שוב בתור ישראלי גאה. כן. בכמה היית כשהיית שם? הייתי שם בגיל 50. וואו, בכמה אתה עכשיו? אני, זה מסובג. אוקיי. לא כדי להגיד בתעשייה, לא תגיד שלך, אתה יודע. נכון מאוד. לא יודע. זה לא כדאי. שקט! זה לא כדאי, אבל להגיד את זה, אני חושב. אתה יודע לך גם, אני מאוד מאוד אוהב את הממתקים האלה שלהם, אתה אוהב? איך זה נקרא? רחת לוקום. רחת לוקום, כן, זה נכון. אני אוהב, קוראים להם באנגלית טורקיש דילייט, אבל אני מעדיף רחת לוקום, כי טורקיש דילייט בשבילי, זה שבחורה מחרבנת לתוך תרבוש ואתה אוכל את זה. ואתה אוהב את זה. כן, אבל אני לא רוצה לבלבל בין השניים. כן, כן. אתה בא, מצפה לדבר אחד, אתה מקבל דבר אחר, זה לא טוב. תמיד כשאני חושב, אומרים לי לרחת לוקום, אני אומר, מה, אני צריך להריח את זה, ואז ללקוקום את זה? ללקום את זה. כן. זה בגלל זה, החוש הומור הזה, זה למה אתה גורי אלפי, וזה... גורי אלפי, הייתי בכל המדיומים. היית אומר שאתה מועמד לפרס מסך הזהב? או איך שלא קוראים לזה? לפרס האקדמיה הישראלית, הייתי מעמד שלוש פעמים, ושלוש פעמים הפסדתי. תודה רבה. אני הייתי מועמד הפעם על הסיטקום שלי בשנות ה-80. כן. זה היה... כאן זורחת האמת. כן, בדיוק. יפה. מתת על זה. כולם מתתו על זה. מתתו. כן, כך אומרים. כן. זה היה כאילו מראה איך כאילו אשכנזי, ומזרחים מלוכלך יכולים לגור ביחד באותה דירה, והם זורמים, וכאילו הייתי אומר לו, תנגה, מה אתה? מה בעיית שלך? מה? וזה היה מאוד יפה. גדול. היה לך גם איזה משפט מפתח שתמיד היית אומר, נכון? משפט כנף!
זה היה, לך מפה, היה מסריח, תחזור למרוקו. זה היה, הייתי אומר את זה כל הזמן. זה היה נחמד. אני מתתי על זה. מתתה על זה, כולם מתתנו על זה. נכון. טוב, זה נראה לי מציב את טורקיה, אני חושב. כן, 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 טורקיה. מה אתה חושב על כל המצב הזה באנגליה עכשיו? אתה שמע את הכל העניין הזה של הברקזיט? תשמע, כל פעם שאני שומע ברקזיט, אני רוצה לאכול ברקפסט. אני אומר, you brexit, you bought it. Yes, you brexit, you bought it. כן. אני מת על זה. לא, אבל אני חושב שאם החבורת פוצים המגילים האלה שאוהבים ללבוש בגדי נשים... ולא מצחצחים שיניים. ולא מצחצחים שיניים, כל מה הם שותים תה ומוצצים אחד לשני את הזין. את הזין שלהם, כן. כן, אחד של השני. כן, זה גבר לגבר. ושופכים על זה תה אחר כך, חם. נכון. אוי, זה כל כך טעים לי. אם הם רוצים להתרחק מהיבשת האנטישמית הזאת אירופה, אז יותר כוח להם, אני חושב. אתה יודע מה? אירופה, שמרופה. כן. לגמרי. שמרופה. לגבי הברקזיט. שמרופה ממני. שמרופה ממני מרחק. אני חייב להגיד לך שאני אני שמעתי על הברקזיט ואני אמרתי, למה אתם עושים את זה? כן, ומישהו... אני שמעתי על הברקזיט, לפני השידור אמרו לי, האמת, אני לא עוקב אחרי הדברים האלה. כן, כן, כן. ואמרו, כאילו, יונתן היה אמור לכל התוכנית. נכון, יונתן שהוא בן שלך? זה מסובך. זה יחסים... זה מסובך, אני לא רוצה... פשוט יחסים מסובכים בין גבר לבחור צעיר. יש תגובת משפחה מסוימת, בוא נגיד את זה ככה. אוקיי. אבל גם באותה מידה, אין. כלומר... אם בית המשפט רואה. אין ויש. באותו זמן יש, ובאותו זמן אין. זה כמו הצו משפטי של שרודינגר. אתה לא יודע שלא פותח את הדנ"א. נכון, נכון. מה קורה שם, ואם זה חתול, אם החתול מת. אפרופו חתול מת. בוא נדבר על חתולים. זה מזכיר לי כל הדבר הזה פה של הטוק שואים, שאני הייתי בעידן שילון, והבאתי חתול מת בקופסה לתוכנית. אני לא יודע למה עשיתי את זה. וזה שודר? כן. באמת? זה מה שמדהים. אני הייתי בפרק עם בייגה שוחט וצביקה הדר. לא הרבה אנשים יודעים את זה. כולם התרכזו רק בקטע עם הדרבוש וז'וז'ו, אבל גם אני הייתי שם עם החתול המת ליד הקוקסינל. עכשיו, החתול המת הוא היה בתוך קופסה. כן! וואו, וואו. הוצאתי אותו מהקופסה, עשיתי ריקוד כזה לדן. רגע, אמרתי, איגה, זה איג, אני לא יודע, שניהם שמנים מגיעים, אני אכפת. אז הייתי עושה לו כזה ככה לחתול, תראה את זה, תראה את זה! וזה, זה לא, אבל למזלנו לא רב, ז'וז'ו חלסטרה היה שם בשביל להסיח את כולם מהדבר הזה, נכון. עם איך שהוא שם באופן היתולי את התרבוש הזה את על בייגה שוחד. איך הוא הצחיק את כולם. כן. אדיר. כן, אני אם כבר מדברים על צביקה הדר, כן. אתה יודע, אני הייתי בפרק של שמש. אני, אם אני לא זוכר... כן, אתה לא זוכר. אני לא זוכר, אני כנראה לא זוכר. כן, נכון. כי אני לא זוכר את זה. אוקיי, מעולה. אז תספר לי על הפרק. ומתת בפרק? כן. אדיר. והקטע המצחיק הוא שמעתי גם במציאות, 20 דקות הייתי חוקית מת. חוקית היית מת? חוקית מת. צביקה אדר. עכשיו, איך בן אדם בא וקובע חוקית? האם זה בן אדם ש... זה שאלה טובה. אני שמח ששאלת את דומר, אני שמח ששאלת. כן. היה עורך דין על הסט. כן. והוא חוקית שהייתי מת. זה מה שקרה. כן. לא הרבה אנשים יודעים את זה. וואו, גדול. כן. אוקיי, השאלה שלי היא... העורך דין, דרך אגב, אני צריך לציין, היה טנסר המניאק. טנסר המניאק. שהדמות שלו הייתה עורך דין, אבל... אבל לא באמת עורך דין. הכשירו אותו באופן חוקי להיות עורך דין, את הדמות הפיקטיבית, פעם ראשונה שזה קורה במדינת ישראל. מדהים. מדהים, כל כך מצחיק. מדהים. תודה, תודה רבה לכולם. תומר, תרגע. סליחה. אני חושב שהגיע הזמן לקצת תרבות. וואו, גדול. או לפחות מה שעובר בתור תרבות בעולם המסריח הזה של היום. לא, אני אגיד את זה. לא טוב כמו שהיה פעם. אוי, באמת. לא טוב כמו שהיה פעם, תומר. תודה. תודה, לא טוב. פעם היה יותר טוב, עכשיו פחות טוב. פעם היה יותר טוב. פעם היה יותר טוב. אוקיי, אז יש את הראפר הזה, קניה ווסט. שמעת עליו? הוא הוציא קליפ השבוע, מאוד שרוייתי. שבו הוא שוכב במיטה, ולידו מהם מפורסמים ערומים. קים קרדשיאן. כן, קים קרדשיאן. כן, טיילור סוויפט.
ביל קוסבי, ג'ימי קארטר, ג'וני קארסון, אני לא יודע מי היה שם, פולינד, דונלד טראמפ, טד דנסון, מי לא היה שם. אבל זה היה באמת, זה הבובות ראווה שלהם. זה זעזע את העולם. זה זעזע את העולם, תומר. לגמרי. ואני לא מבין, כי אני עשיתי סרטים כאלה, אני עושה סרטים כאלה כבר שנים. הלכו לאינטרנט, תראו, אני גם מזיין, אני מזיין מי שלא תרצו, בתור בובה אני מזיין באינטרנט, תומר. אבל אני אומר, יש לי פה את התמונה, אוקיי? תומר, זו התמונה, זה המפורסמים, הנה טיילור סוויפט, הנה, לא יודע, ואני לא עוקב. אבל אני חשבתי על שחק כף, כיף, זה אחר כך, תומר, זה אחר כך, תשאיר את זה שם. ישראל משחק, אני הבאתי פה מפורסמים ישראלים שאפשר, כן, תעזור לי קצת, תומר, זה נדבק עם הדבק הכחול הזה. אוקיי, בואו אני אסביר את המשחק. יש פה מפורסמים ישראלים, הם יפלו מהשקית הזאת מתישהו, ואז אתה תוכל להדביק אותם לפרצופים של אנשים מהקליפ. יש פה מבחר, אתה יכול לבחור. אוי וואו, הנה מישהו שאני... אוי וואו, זה כל... אוקיי, לא כל אתה, יש פה עוד, הנה למשל גל זייד, אני אקח פה את גל זייד, זה לא תוכנן טוב מראש, אני אקח... אני אחזיק את זה. הכוונה היה שאני אחזיק. אני אחזיק, והנה אני שם אותו פה על טיילור סוויפט, אופה. וואו, זה מדהים. אדיר, גל זייד. כך תבחר משהו. אני לוקח, אני אקח את זה, את... מיקי פליפי? מיקי קאם. כי אני צריך לפתוח את הבקט. זה מה שיקראו להם, היא הייתה בקליפ. לאיצקר פה נפלה הזה, אני אדביק את זה חזר. אם אתה רוצה, חבר המערכת, עמית איצקר. עמית איצקר. בבקשה. איזה ראש ענק. זה true to life, תומר. אני תמיד רציתי לראות את עמית איצקר עם המתחת הלוהט של... עכשיו, כפי שאתה רואה, תומר, הכנתי גם כמה פה שלך. יש פה איזה חמישה שלך. גדול. אני עושים פה כבר את סחי גרד. אני כל כך מופתע. אוקיי, אופ! ואני רוצה, אני כמובן, אני רוצה להיות קאמה. קניה? אוקיי, מעולה. כי תמיד רציתי... צחי נוי, הוא אויב שלי, אני אשים אותו פה. אוי, גדול. למה אויב שלך אגב? סיפור ארוך. וואו, אוקיי. נגיד שמישהו חנק זונה בתוך המסיבה של מישהו, אני לא אגיד מי. כן. אבל זה אני, וזה המסיבה שלו. אוקיי. אמרתי, אופס, אופס, אמרתי! אופה. אני רוצה את הגברת הראשונה של הקומדיה הישראלית. בוא נשים אותה על... אין פה מקום כל כך, כי הראשים גדולים. בוא נשים אותה על דונלד טראמפ. דונלד טראמפ. הנה. זה התמונה הרבה יותר טובה, קחו פוטג' של זה, זה התמונה. זה יישאר פה לסט לנצח, אני חושב. אדיר. נשים קצת עוד תומר פישמן פה. בוא נקרב את זה קצת יותר. תראו את החרה. יש זום, יש זום, תומר, יש זום. בסדר. אוקיי, עכשיו עוד קצת תרבות, תומר, עוד תרבות. ראית סדרה... שקט! שקט, מפשעות, שקט. עוד מעט, סדרה של מיקי גבע, ראית? אוי, כן. כן. מדברים על חומוס. חומוס. ועל נשים, שכמה הן לא מסתדרות עם גברים. כן, נכון. עכשיו יש סדרה חדשה, אני הולך להראות פה וידאו. אני הולך להראות פה וידאו, אוקיי? יש סדרה חדשה של קומיקאי צעיר ומאוד מאוד חזק בפייסבוק, מיקי דודי. מיקי דודי? מיקי דודי, אתה רואה שמעתי עליו, הוא הקומיקאי של ישראל. וואו. כן, הוא ענק, כל האינטרנט הוא. לא, אז כן, הוא שבר את האינטרנט, תומר. אני אשמח להכיר אותו. כן, אז הנה הווידאו, הפרומו, תומר, לסדרה החדשה שלו. בוא נראה את זה עכשיו, תומר. אתה לא מבין כמה כסף זה חתונה, אנשים האלה, יואו. קייטרינג טבעוני, אבל הם לא אוכלים בשר, מה נאכל? יו, זה כאב ראש יש לי מהאישה הזאת, נשים! איך בצליח שם מכל המפיות, מפיות, מפיות? וואי, אמא, איזה מעצבן אתם! נשים! כאב ראש! הבדלים! יו, מזרחים ואשכנזים זה לא אותו דבר! כסף! מה, אני הומו? אוכל במטוסים, שמתם לב, זה לא טעים. אוכל הזה. איזה קשה זה להיות אני. קשה, אבל מעניין. ומצחיק. מה אתה אומר?
כן, היה ענק, לא? או, כן, כן, זה היה מצוין. הסרטון היה ענק. זה היה מצוין. הסרטון היה ענק. הסרטון. הסרטון היה ענק. וואו, מיקי דודי, אה? כן, גאון. וואו. עכשיו, אני רוצה... כן. לא דיברנו הרבה דברים, לא הספקנו. לא, לא יותר מדי. אבל ככה זה בטלוויזיה. נכון, נכון. אתה רוצה לדבר על הרבה דברים, ולא תמיד יש זמן. לא תמיד יש לך זמן, נדבר. כן, למשל, נגיד, אסף הראל, אני לא יודע, אני פותח טלוויזיה, אני לא יודע מה קורה, עוברים 20 דקות, וזה, לילה כלכלי. לילה כלכלי, הסתיים. זה לפני, האמת. אה, זאת הבעיה, אני ראיתי לילה כלכלי במקום אסף הראל. אה, זאת הבעיה. אוקיי, אבל בכל זאת, רציתי לפנות לקהל הצעיר, אתה יודע, תומר? אתה יודע טוב מאוד שהקהל הצעיר מאוד חשוב, אתה היית בדוחפים דברים לילדים. דוחפים לתוך הילדים. כן, זה. אז אתה יודע שהקהל הצעיר מאוד חשוב. מטל. מה הצעירים אוהבים היום? תגיד זה. דיג'ימון. לא. לנגן לגיטרה. 10 דקות עכשיו של זה, לא. 8, הם אוהבים לספור. סנאפצ'אט אומר, התשובה היא סנאפ. סנאפ. צ'אט. נכון. אז אני הכנתי פה משהו מיוחד, תומר. אדיר. בבקשה, הכנתי פה דבר מדהים. זה פילטר סנאפצ'אט אמיתי. אמיתי של החיים האמיתיים. תומר. ואני הולך, אתה הולך לשים את זה עליך ולהגיד משהו רציני. אוקיי, אוקיי. אני חושב שיש בעיה במדינה שלנו. זה, עכשיו הצעירים יבינו. כן. אוקיי, שים לב. אה, אני כלב. אני מיקי רובינשטיין, יעקב רובינשטיין אוהב למרוח כמעט בודנים על הזין שלו וזה. מצחיק. מדהים. כך, כך. בתוך כדי אתה כלב. אדיר. אני כלב. אמא, תתני לי את הרכב לסוף שבוע. אה? רוף, רוף, רוף. רוף, כן. יופי, זה מעולה. כן. זה מעולה, תראה, תראה. אני לא חושב שצריכים להרוס בתים של משפחות של מחבלים. כלב. כלב. יש עוד פילטרים של סנאפצ'אט. איפה הם? לא, אין לי אותם עליי, אתה אומר. זה בתוך הטלפון שלך, אתה אומר. זה בתוך הטלפון. בתוך הטלפון שלך. כן. זה יפה. איך הטכנולוגיה הזאת היא בימינו, אני לא יודע אם אתה יודע. זה באמצעות המחשב. המחשב! בתוך הטלפון הזה יש מחשב שלם? מחשב יש. אני לא חושב שזה הגיע. זה, אתה יודע, זה הכל של הממשלות. ממשלות. יש הרבה מה להגיד על הממשלה, באמת. כל הממשלות התאגדו. כן, אני חושב, אגיד לך את האמת, וואו, איזה בהיר בחדר הזה. כן, כן, כן. טוב. שים את המשקפי השמש. חייב. טוב, אני חושב שזה בסוף התוכנית. איזה נהנית, תומר? מאוד נהניתי. מאוד נהנית, תומר. ואם יש משהו שאני נהניתי ממנו, זה להיות כאן אצלך בתוכנית הזאת. תודה רבה לך, תומר. חיים. כמה עוד זמן יש התוכנית? יש לו עוד 5 דקות. מעולה. אז נוכל לדבר על עוד נושאים. כן. אם אנחנו כבר מדברים על ישראל... אני רוצה לשאול אותך, אני יכול אולי להפוך את השולחן כאן? אוקיי. להפוך את השולחן כאן? בוא נהפוך את השולחן. עוד אחד אתה רוצה? כן, עוד אחד, אם אפשר, עוד אחד. או, הנה. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה. בבקשה! הנה נהפך השולחן. הנה נהפך השולחן. השולחן התהפך. איך אתה שומר על היושרה? איך אתה שומר על היושרה האומנותית שלך? כי אתה ללא רבב. ללא רבב. שאלה טובה, תומר. אני אגיד לך את האמת. עם מספיק כסף, אתה לא צריך יושרה אומנותית. מה? כן. באמת? אני עושה כל מה שאומרים לי. שאתה רוצה. כן. אני הולך לתיאטרון, זה דבר כאילו טוב. לא, אני לא אוהב. לא, זה לא תיאטרון. סבבה, אבל זה כאילו נחשב תרבות גבוהה. כן. אז זה אני עושה, זה בשביל הנשמה. כן. אבל גם, בנוסף לזה, רוצים אותי נגיד איזה סרטון באינטרנט. אמת. שאוכלים כאילו איזה משהו. משהו פיקנטי. כן, משהו, נגיד, או נגיד, לא יודע, חרה של כלב או משהו כזה, לא יודע. אני עושה את זה. אתה עושה? למשל, לוקחים אותי סרטון. אני לובש מסכה של קוף. אתה מבין? אני מעונן על איזה בחורה. לא אגיד מי, אבל נגיד אני מעונן על איזה בחורה, או נותנים לי כסף ואני עושה את זה. נגיד נטלי כהן וקסברג, תומר, מבקש ממני לבוא לתת חרא לדגל ישראל, אני עושה את זה. אתה עושה את זה? למה? למה? כי א', כי משלמים לי. ובאמת, תומר, כי אני אוהב את המדינה הזאת. זה מה שיפה. המדינה הזאת,
חוץ, יש הרבה אנשים שאני אוהב במדינה הזו, איתו, יש הרבה אנשים, מזרחים, לא מת עליהם, באופן כללי, אבל אני אוהב את המדינה הזאת, וזה למה אני אומר את זה, תומר, וזה למה אני שמח שיש פה את החללים, ואנחנו יכולים לדבר על הנושאים האלה פה, תומר. אז אתה גזען! כן, כאילו, אני לא גזען, אני לא אוהב גזעים מסוימים, אבל את הגזעים הנכונים אני אוהב. נכון, למשל. האם אתה עושה אותי גזען? אני לא חושב, תומר. לא, אני לא חושב שזה נכון, תומר. כן. איזה עוד תוכנית מעולה, תוכנית ראשונה אומרת שוועדת המעקב עם יונתן אמירן, בלי יונתן אמירן, אני מקווה מאוד שהוא יצליח להוציא את היד שלו מהצנצנת הזאת של החמאת עוגיות לוטוס. זה ה-understatement, זה הסאבטקסט. זה ה-underdog. כן, זה מה? לא יודע. מעולה. אני מיד אחרינו קצת מוזיקה. קצת מוזיקה. ואז אחרי זה תוכנית בכורה שהגיע הזמן לשתות עם חברך לדוחפים דברים לילדים, ירמי שיק בלום. תודה, תודה. שמחתי, שמחתי. נגמר השידור החי, חבר'ה. תודה. נגמר מזמן. תודה, חבר'ה, תודה.